תגידי, מה היית אומרת לעצמך, לשגית, בתחילת וואו. הדרך? וואו. הייתי אומרת שדברים לוקחים זמן. ותבני את עצמך לאט לאט, תלמדי עם הדרך, עם הלקוחות, עם העבודות. תמיד אפשר ללמוד לבד, אני מאוד אוהבת ללמוד לבד, גם דוגלת בשיטה של do it yourself. וזה מה שעשיתי, פשוט לקחתי את זה ככה צעד צעד, והלכתי על זה עם כל הכוח, עם המון התמדה. כמובן נעזרתי בקולגות, אם זה שיעורים לחיזוק. כן, כן. מישהו שנתנה לך איזושהי השראה? אז עדיין יש לי, הייתה לי ויש לי את מורן יעקובסון, המהממת. מה היא בשבילך? שהיא המנטורית שלי, היא מופיעה לי, כן, היא מופיעה לי בטלפון, מורן המנטורית, והיא די לימדה אותי הכל. אם התחלתי בעיצוב לוגוים ומיתוג, אז איתה למדתי מיד אתרים, הצבתי את האתר הראשון שלי, ועד עכשיו אנחנו עובדות בשיתוף פעולה. היא מבריקה, היא כישרונית, היא בתחום שנים, ונורא כיף ללמוד ממנה. אז תודה מורן. אני בטוחה שיהיה לך. מאוד. אין לי ספק.